תראה, תראה, לא, אנחנו יכולים... וואי! תראה, רואים את כל המושבים! תראה, כל ה... המושבים שלכים. מהם מי שהיה שם? תהי את הגלגל, תהי את הגלגל. יואו, אחי! תהי, תהי, תהי. אימאלה! וואי, וואי, וואי! תהי את האיש בפנים! יואו, אימאלה! וואי, אתה רואה את הדלת שם זה? יואו, נודר, נודר, אני מפחד. תתרחקו ש... אתה רואה את הדלת שם בפנים למסע, אחי? כן. חכה, חכה, חכה. עוד שניים אחד אלי. חכה, שנייה, חכה. בוא נעבור מצד ככה. בוא שקודי, בוא שקודי. שוט, איזה עשן. יואו, אחי, מה זה השיט הזה? אומי. מסכן הנהג, אחי, מודר. שקי, זה, אבל שאם יש פיסוס, תלך ליד הקיר. כן, תודה. אוי, מלא, נודר, נודר. נודר, נדר, נודר. אימאלה. אימאלה, אתה לא מבין. אני מפחד. זה מלחיץ אותי. אני מפחד. זוז, זוז, זוז. נודר. זוז אימאלה. אני ממשיך את הלם. זוז. אני ממשיך את הלם. צלם, צלם. לא, הכל טוב, הכל טוב, אני ממשיך. רגע, לא רגע. ככה אנחנו לא נתקעים. אוי, לא. אני הולך. אוי, איזה שיט הזה. אני מפחד עכשיו לעבור, תסתכל כמה רוח. תראה כמה רוח יוצאת. רגע, רגע, בוא נעשה אנזום. יאות כמה רוח יוצאת. יואו, אימאלה. שיט. משהו פה, מה? תראה, שם נגיע לשם. יואו, מה זה השיט הזה? בהתחלה אמרו... שקט, שקט פה? בהתחלה באוטובוס אמרו שפה, לא? חשבתי סתם מישהו... או, שקט במקום טוב. כן, זהו, חשבתי גם על זה. או, תרקיטה, תגיע לה לעצור, עצרי, עצרי. הלו, הלו, הלו! לא, זה טמבלי. לא נורא, לא נורא, נוף. זה דנינו גם. זה היה דנינו. אמא שלו. כן. טוב, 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 יאללה, בוא נפסיק. לא, אני רוצה לסיים. עד הסוף. אני אגיד אז לאחותי, אני מפסיק.